ישנו ספר שנקרא ספר היצירה. ויש מייחסים את ספר היצירה שכתב אותו אברהם אבינו. בספר קדום של אלפי שנים, ובספר היצירה כתוב הסודות הכי גדולים של בריאת העולם. ספר מאוד מאוד עמוק בקבלה. הוא מובא שם בספר היצירה שלכל חודש מחודשי השנה יש את המידה המיוחדת שלו. וכתוב בספר היצירה, ומהי מידתו של חודש אדר? מידתו של חודש אדר, כתוב בספר היצירה, זה נקרא סוד השחוק. בחודש אדר שוחקים. לא צוחקים, אלא שוחקים בחודש אדר. כך כתוב בספר היצירה. והיום נתבונן להבין קצת מה הכוונה שבחודש אדר, המידה, ההערה של חודש אדר, זה נקרא סוד השחוק. כי בוודאי כל מילה שכתוב בספר היצירה היא מאוד עמוקה. צריך להבין את עומקם של הדברים. לפני שניכנס קצת יותר לעומק הדבר, יש עוד ספר, קצת כבר יותר מאוחר בזמן, שנקרא עץ חיים, שכתב אותו רבנו ארי הקדוש, והוא למעשה מרכז של כל קבלת הארי, הספר הזה, ושם מסביר רבנו ארי שיש הבדל בין צחוק לבין שחוק. זה לא אותו דבר. רבנו ארי אומר שצחוק בגימטריה, עם האותיות, הגימטריה של המילה צחוק זה יוצא אור. ואילו שחוק זה יוצא פעמיים אור. וההבדל הזה שצחוק זה פעם אחת אור, ושחוק זה פעמיים אור, הרבה הרבה מאוד מסודות התורה שלנו עומדים על היסוד הזה בנקודה הזאת שאומר רבנו ארי הקדוש. לעתיד לבוא, דוד המלך כותב, אז ימלא שחוק פינו. ועכשיו אנחנו עוד לא יכולים למלות את פינו בשחוק. מדוע לא? כי המושג אור שמובא ברוחניות, כמו שכתוב בתורה, ויום האלוקים יהי אור. מה הכוונה? אין הכוונה לאור הגשמי, אלא לאור הרוחני. ומהו אור רוחני? אור רוחני זה נקרא שכל ודעת. כשאדם מבין דבר חדש, או מבין בכלל מה הולך איתו, מה קורה, כל מיני דברים, זה נקרא שעכשיו מאיר לו אור השכל. בתורה ובקבלה, אור זה נאמר על השכל ועל הדעת. לכן, כשאדם צוחק, קרה פה איזה משהו שגרם לו לצחוק, איזה משהו מצחיק. אז זה צחוק של העולם הזה. אבל לעתיד לבוא, שדוד המלך אומר, אז ימלא שחוק פינו, שזה פעמיים אור, יתגלה שכל חדש לגמרי, וזה השכל שיתגלה לעתיד לבוא, והשכל של העתיד לבוא ימלא אותנו בשמחה אינסופית על מה אנחנו נשמח, על כל דבר ודבר שקרה לנו בעולם הזה. ולא רק בגלגול הזה, בכל הגלגולים. אז אנחנו נבין בשכל החדש שיתגלה, שזה יקרה בסוד השחוק, אז יתגלה לנו עד כמה כל מאורעותינו וכל מה שעבר אלינו, איך הכל היה לטובה אינסופית. מה שאי אפשר להבין את זה היום. היום אי אפשר להבין את זה. לכן, הגמרא אומרת, האדם בעולם הזה לא ימלא פיו שחוק. אבל כתוב, צריכים לדייק, לא ימלא פיו שחוק. אבל קצת שחוק מותר. זה קצת מותר. אז היום נתבונן קצת מהו הפנימיות, מהו עומק של הדבר שנקרא העניין של השחוק. העניין הזה אומר שיש איזה מדרגה של שכל והבנה, שברגע שמתגלה לאדם השכל וההבנה, אז מה שנראה בעיניו כל המציאות הבעייתית, וכל החסרונות, וכל הצער, ועל כל הדברים שהוא היה עצוב, פתאום הוא רואה אין סוף טוב היה, בכל שנייה ושנייה היה, בכל מה שעבר עליי היה אין סוף טוב. כשמתגלה השכל הזה, אז מה קורה לאדם? האדם דבר ראשון מתמלא בשמחה. מה, לא ידעתי שזה כל כך טוב מה שקרה לי. זה, והשמחה הזאת היא כל כך מציפה אותו, עד שהוא שוחק מרוב השמחה. זה, הוא כל כולו מתחיל לרקוד, מתחיל לקפוץ מרוב השמחה. היום, כמו שאמרנו, זה לא יכול להתגלות, כי זה היה מבטל את כל המציאות של העולם הזה, את כל המציאות של הבחירה, ההתמודדות בין הטוב והרע, שהקדוש ברוך הוא רוצה, אם זה היה מתגלה, זה היה מבטל את הכל. אבל לעתיד לבוא, אז ימלא שחוק פינו. אבל עכשיו, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? יושב בשמיים, ישחק למו. אז אצל הקדוש ברוך הוא כן יש את הסוד של השחוק גם עכשיו, כי הקדוש ברוך הוא רואה גם, הוא רואה כבר את העבר, הווה ועתיד, הוא רואה את הכל, הוא רואה איך הכל לטובה. ולפעמים יש זכות אצל האדם שמתגלה לו קצת מסוד השחוק.
לפעמים מתגלה לאדם סוד השחוק, ואז הוא רואה את השקר ואת ההבל של העולם הזה. ואז מתגלה לאדם שכל מיני דברים שהוא בחל והצטער והיה עצוב והיה בדיכאונות, וכל זה בעצם לא היה לו בכלל מה להיות בדיכאונות, הפוך. בעיניים של העולם הזה זה נראה הדברים הכי לא טובים. אבל כשמתגלה סוד השחוק, אז פתאום מתגלה איך הכל היה לאין סוף טובה. היום אנחנו נתבונן, אפשר להסתכל על זה בכמה וכמה היבטים. נתבונן בהיבט מסוים, בכל העניין של השחוק שקיים בעולם הזה, ונתבונן בזה דרך משל של הבעל שם טוב. זה משל מאוד מאוד ידוע של הבעל שם טוב, זה מובא, מי שירצה לראות את זה, זה מובא בפירוש הבעל שם טוב על התורה בפרשת ויתחנן, ואחד מגדולי הצדיקים, מתלמידי הבעל שם טוב, הרי במקומרנה, כותב את זה בספרים שלו, מביא את זה בערך 5 פעמים את המשל הזה. ואומר הרי במקומרנה על המשל הזה של הבעל שם טוב, הוא אומר שכל סודות הבריאה, מתחילת הבריאה ועד הגאולה ועד אחרי הגאולה, הכל נמצא בתוך המשל הזה של הבעל שם טוב. אז אנחנו קודם כל נספר את המשל של הבעל שם טוב, ולאחר מכן נתחיל קצת להתבונן במהות הפנימית של המשל הזה. כמובן, גם כל מה שנדבר זה כטיפה מן הים, מעומקם של הדברים. הבעל שם טוב מספר סיפור מעשה, שפעם אחד סוחר יהודי עשיר הפליג בספינה על הים, עם עוד אנשים, ופתאום הייתה סערה, וכמעט הספינה טבעה. ואז הסוחר היהודי אמר, התפלל, הוא אמר, יהי רצון שבזכות אשתי הצדיקה תשקט הסערה, שהכל יהיה זה, שננצל מהסערה הזאת. היה לידו, עמד לידו סוחר גוי. הסוחר הגוי פנה אל הסוחר היהודי ואמר לו, למה אתה מתפלל בזכות אשתך הצדיקה? תתפלל בזכות עצמך, מה אתה צריך את זה? מה, אשתך כזאת צדיקה שאתה מתפלל בזכותה? אז הסוחר היהודי אמר לו, כן, אשתי צדיקה כזאת גדולה, שאני יודע שבזכותה ראוי שיהיה לנו ניסים. אז אמר לו, מאיפה אתה יודע שהיא כזאת צדיקה? אמר לו, מה זה, אתה אומרת, מאיפה אני יודע? אני בעלה, אז אני יודע. הוא שאל אותו, הגוי, שאל אותו, היא פעם, היא עמדה פעם בניסיונות אשתך? הוא אמר לו, לא. אז הוא אמר, אז אם ככה, אתה לא יכול לדעת אם היא באמת צדיקה או לא. אמר לו, הסוחר היהודי, אני אומר שהיא לא עמדה בניסיונות, אני יודע שהיא צדיקה. אמר לו, הסוחר הגוי, בוא אני אתערב איתך, בוא אני אתערב שאני אוכל לפתות אותה. אמר לו הסוחר היהודי, בסדר, בסדר, אני מוכן. התערבו על כל הסחורה. עכשיו, איך ידעו? אז אמר לו הסוחר הגוי, איזה סימן אתה רוצה שאני מצליח בזה, אם אני אצליח? אז אמר לו, תראה, יש לה טבעת מאוד יקרה, טבעת מזהב עם יעלום מאוד יקרה. אם אתה מצליח, והיא שומרת על זה מכל משמר, אם אתה מצליח להביא לי את הטבעת הזאת, סימן שפיתית אותה. כי זה לאחרת היא לא תיתן לך את זה. הלך הסוחר הגוי אל האישה וניסה לפתות אותה, ולא הצליח. כי היא הייתה באמת, כמו שבעלה אמר, היא הייתה צדיקה מאוד גדולה, בכלל דחתה אותו, זרקה אותו מעליה. מה שהוא לא עשה, זרקה אותו. הסוחר הגוי, אחרי הכל, הוא גוי. הוא אמר, יהיה מה שלא יהיה, אני מוציא ממנה את הטבעת. הלך וברר וראה שיש לה משרתת בבית, ואמר על המשרתת, אני מבטיח לך סכום כסף מאוד גדול, לכי תגנבי ותביא לי את הטבעת של הגברת. ואז המשרתת התפתתה מהסכום כסף הגדול, הלכה וגנבה את הטבעת. היא הביאה לסוחר הגוי את הטבעת. בא הסוחר הגוי אל הבעל, אל הסוחר היהודי, ואמר לו, אתה רואה? הנה הטבעת של אשתך. הנה, אתה רואה שהצלחתי? טוב, הסוחר היהודי לא הייתה לו ברירה, הוא את כל הסחורה, כי הם התערבו על כל הסחורה. היה צריך לתת את כל הסחורה לסוחר הגוי. הוא בא הביתה, כמובן שהוא כבר היה בהקפדות ודינים, אשתו לא יודעת שום דבר, אין לה מושג בכלל מכל מה שקרה. היא מחכה לו, מצפה לו כדרכה תמיד, הוא לא היה כמה שבועות בגלל המסחר בבית, היא מחכה לו באהבה, בשמחה, אבל היא רואה שפניו לא כמו תמיד. פתאום הוא לא מאיר לפנים, הוא מבחינה של מקפיד עליה, היא לא מבינה כלום, והוא גם לא אמר לה כלום. הבעל, הסוחר היהודי, אמר, אני למד את אשתי לקח על הדבר הזה. מה הוא עשה? הוא היה עשיר, הוא שכר ספינה, ובספינה הזאת, הוא בעצמו התחפש להיות רב חובל של הספינה הזאת. ואף אחד לא יכול בעולם להכיר אותו מרוב שהוא התחפש טוב.
שינה את הלבוש שלו, שינה את הצורה, את הדיבור שלו, הכל הוא שינה, והוא עכשיו הרב חובל של הספינה. יום אחד הוא שלח את אשתו ללכת לטייל על החוף, היא עברה ליד הספינה, הוא כבר היה שם קרע בחובל, תפס אותה, חטף אותה, הפליג עם הספינה לים. חטיפה. הרב חובל חטף את אשת הסוחר היהודי. הפליגו בים, הוא סגר אותה בתוך חדר והפליג רחוק בים. עברו כמה שעות, היא דפקה על הדלת, היא אמרה, אני רוצה לשתות. אז הוא אמר לה, הוא הוציא אותה מהחדר, הוא אמר לה, את רוצה לשתות? בסדר, תנשקי אותי ואני אתן לך לשתות. היא אמרה, לא בשום פנים באופן לא. אמר, אין בעיה, תכנסי לחדר. החזיר אותה לחדר. עברו עוד כמה שעות, היא הרגישה שאם היא לא תשתה, היא יכולה למות. אז היא דפקה שוב פעם על הדלת. אז הוא אמר לה, כן, מה את רוצה? היא אמרה לו, תהיה לי לשתות, אחרת אני אמות. אמר לה, אמרתי לך מה התנאי. תני לי נשיקה, אני אתן לך זה לשתות. כשהיא הגיעה כבר, היא הרגישה שהיא עוד רגע הולכת למות, לא הייתה לה ברירה. אז היא הסכימה, לא הייתה, בלית ברירה, הייתה אנוסה, הסכימה. נתה לה לשתות. וכך, כל דבר שהוא צריך לתת לה כדי חיותה, וכל דבר ודבר שהוא צריך לתת לה כדי חיותה, הוא דורש ממנה תביעות. והיא לא מסכימה, אבל ברגע שהיא מגיעה למצב שעוד רגע היא תמות, אז היא מסכימה בלית ברירה, כדי שהיא לא תמות. יום אחד הספינה עגנה ליד איזה חוף, האישה ניצלה את זה וברחה מהספינה. היא הגיעה, היא ברחה, והוא לא מצא אותה. בעלה, שהוא בעצם הרב חובה, לא מצא אותה. אז היא מצאה שמה שני עצים של דקל על החוף. אחד, עץ דקל, שהיו לו פירות, שכל מי שהיה אוכל מהפירות האלה, היה נהיה מצורע. והעץ דקל השני, היה שמה פירות, שכל מי שהיה אוכל אותו, את הפירות האלה היה מתרפא מהצרת. אז היא בדקה את הפירות האלה, והיא לקחה סק מהפירות של מכל דקל היא לקחה סק של פירות, היא הלכה לעיר, היא עשתה שם איזשהו תרגיל, נתנה לאחד מהשרים החשובים של המלך, נתנה לו לאכול מהפירות שעושים מצורה, ואז כל העיר רעשה ורגשה, איך מרפאים את השר הזה? ואז היא התחפשה לרופא, היא אמרה שהיא דוקטור, והיא אמרה, אני יכולה לרפות אותו, והיא נתנה לו מהפירות שמרפאים. אז על זה שהיא ריפה אותו, נתנו לה הרבה מאוד כסף, ואז עכשיו היה לה אפשרות לחזור הביתה. והיא חזרה הביתה. עברה מסע וחזרה הביתה. כשהיא חזרה הביתה, היא פגשה את בעלה בבית. ואיך שהיא נכנסה הביתה, אז מיד, בעלה שאל אותה, איפה היית? היא אמרה לו, איפה הייתי? איפה האחריות שלך? אתה הבעל שלי, אתה צריך לשמור עליי. ואז היא סיפרה לו את כל מה שקרה לה, וכל זה בצער ובמרירות, התמרמרות מאוד גדולה. תראה מה קרה לי, תראה מה קרה לה ומה עבר עליי. והיא סיפרה לו את הכל מתוך התמרמרות מאוד גדולה. כשהבעל ראה את זה, ראה כמה אשתו באמת מאוד צדיקה גדולה, הוא הכיר בה את הצער הגדול שיש לה על כל מה שעבר לה, והתמלא ברחמים אליה ואמר לה, אשתי היקרה, אל תדאגי, תדעי לך, שבכל מה שהיה זה אני הייתי בעצמי. אני הייתי הרב חובל של הספינה, וכל זה היה רק בשביל לנסות אותך. ועכשיו שאני רואה שאת כל כך מצטערת, התמלא עליה באהבה וברחמים, פייס אותה ונתן לה הרבה מאוד מתנות, וחיו בשלום ובשלווה. זה עד כאן, זה המשל של הבעל שם טוב. אבל כמו שאמרנו בהתחלה, הרבי מקומרנו אומר שהמשל הזה הוא נורא מאוד. כל סודות בריאת העולם, בכלליות ובפרטיות, יש בתוך המשל הזה. היום נספיק, ניגע קצת בנקודה אחת בתוך המשל הזה. הדבר ראשון, מי זה, על מי מרמז הסוחר היהודי? הסוחר היהודי זה הקדוש ברוך הוא. אשת הסוחר היהודי זה נשמות ישראל. זה כל אחד מאיתנו. והקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו בניסיונות. מה זה הניסיונות? חוטפים אותנו. חוטפים אותנו על הים. חוטפים אותנו על הים הגדול, והים זה העולם הזה, עם כל הפיתויים שלו. ואז סוגרים אותנו בתוך חדר עד כדי חיותנו. מה הכוונה? מה זה הסגירה הזאת בתוך חדר עד כדי חיותנו? יש יסוד מאוד גדול, הזכרנו את זה כמה פעמים בעבר, יש יסוד מאוד גדול. האדם היהודי, עצם הפנימיות והעצמות והאמת שמי הוא האדם היהודי, כל יהודי זה נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל. על זה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בבוקר, תודה. אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי. אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי. זה על הנשמה האלוקית שבקרבנו. אבל בשביל הניסיון ובשביל הבחירה,
הקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמה האלוקית, שהיא כולה רק רוצה את האמת ואת הטוב. היא רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. הוריד אותה לעולם הזה. אבל הירידה לעולם הזה, מה המשמעות שלה? בדרך, הנשמה התלבשה בנפש בהמית, וביחד התלבשו בתוך גוף, שכל זה זה ההגעה והביאה של האדם לעולם הזה. ואז, בתוכנו, יש כל הזמן, בעולם הזה כל הזמן יש שתי כוחות שנלחמים, ואין שנייה אחת שאין את המלחמה הזאת. הנשמה האלוקית רוצה אמת, רוצה טוב, רוצה לעשות חסדים, להתקרב לקדוש ברוך הוא, ללמוד תורה, להתפלל, לעשות מצוות, לעזור אחד לשני. זה הכל מצד הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית רוצה את כל העולם הזה, רוצה את כל תאוות העולם הזה. פה יש מלחמה. זה דבר אחד. דבר שני, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בקבלה זה נקרא בסוד החלל הפנוי. מה זה החלל הפנוי? זה המציאות שלנו היא פה בעולם הזה בחסרון. תמיד חסר לנו. תשימו לב, כל אחד יכול להסתכל על עצמו, או על אנשים שנמצאים סביבו, כל הזמן מחפשים למעשה מה לעשות. איך אנחנו מקבלים חיות, שמחה, עושר, עניין. הבן אדם, אם אדם זוכה להתחבר עם התורה, אז הוא מקבל את זה מהתורה, או ממצוות, או מעשים טובים. אם לא, תשימו לב, בחורים צעירים, ישר, איפה יש מסיבה, איפה, אולי ניסה לעוד, אולי, כל הזמן, הנפש כל הזמן בתנועה, מחפשת. מדוע? מדוע זה כך? מכיוון שכל מציאות, בריאת העולם, זה מציאות שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו פה בעולם הזה, למציאות שחסר לנו. והנפש כל הזמן מרגישה את החסרון, לכן היא כל פעם מחפשת משהו שימלא אותה. בבוקר היא רוצה עוגת קצפת, ובשתיים בצהריים היא רוצה שניצל, או איזה סטייק, ובערב היא רוצה מועדון, אחר כך היא רוצה אישון כלשהו, לא משנה. כל הזמן הנפש חסרה. האדם קיבל, עכשיו הוא היה, קיבל את התענוג הכי גדול, יכול להיות שזה ירגיע אותו לשעתיים שלוש. עוד שעתיים שלוש, פתאום הוא שוב פעם חסר מנוחה, מחפש עוד איזשהו עניין. מדוע זה כך? כי זה מציאות בריאת העולם. כך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. העבודה שלנו היא, מאיפה אנחנו משלימים את החסרון הזה? האם מצד הצינור שמחובר לנשמה האלוקית, שזה תורה, תפילה, מצוות ומעשים טובים, או שזה הנפש הבהמית, שזה כל תאוות העולם הזה. אז כל מה אנחנו בהתמודדות הזאת. החטיפה, מה שרבל שם טוב סיפר, הוא סיפר דבר נורא מאוד. חטפו את הנשמה היהודית בעולם הזה. זה שהוריד אותנו לפה, זה אנחנו כבר רואים שהוריד אותנו לפה. זה כבר מציאות נתונה. אנחנו לא יכולים להתווכח על זה. אבל הבעיה שלפעמים סוגרים את האדם בתוך חדר, ולא נותנים לו לשתות מים, לא נותנים לו אוכל, לא נותנים לו מה שהוא צריך. מה הכוונה? זה במשל. מה זה הנמשל? אומר, הרב מקומרנה, סוגרים מהאדם את החיות של הנשמה האלוקית. הוא לא מקבל מצד הנשמה האלוקית, הוא לא מקבל שום חיות. הוא בא ללמוד, לא יודע, לא מבין כלום, מסך, הכל חושך, הכל סגור. הוא בא להתפלל, אומר, תשמע, אפשר להחליף תפילה לאכול חצץ, יותר קל לי לאכול היום חצץ מאשר להתפלל שחרית. טוב, הוא הולך לעשות איזה מצווה, אין לו שום חשק, אין לו שום רצון, אין לו שום חיות, שום התעוררות לעשות. מה עשו? הורידו מסך על הנשמה האלוקית. הנשמה האלוקית רוצה, האדם רוצה לקבל חיות מהכיוון הזה, סגרו לו את זה, סגרו לו את כל הדבר הזה. ואז, לא רק שסגרו לו את זה, באים ואומרים לו, מה אתה רוצה? מים? אתה רוצה חוויה? אתה רוצה לחיות? אתה רוצה להרגיש משהו, איזשהו תענוג? בוא, נותנים לך, מקבלים לך. רק תנשק לרב חובל. מה זה? זה שהחיות באה לאדם דרך הנפש הבהמית. החיות באה לאדם דרך הנפש הבהמית, וזה מצב נורא. הנשמה האלוקית סגורה לגמרי. הנפש הבהמית פתחו לו את זה בשפע. מה אתה רוצה? יש פה מסיבה, יש ריקודים, אתה רוצה גרס, מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה, הכל יש לך, הכל מזומן. פה סגור ופה מזומן. אומר האדם, לא, אני לא רוצה את זה. לא, אני לא רוצה את זה. טוב, שב בחדר, איזשהו בעיה, לא מתקשים עם הבן אדם. כמה אדם יהודי יכול לסבול להיות במציאות של בלי חיות? והוא אומר, רגע, אני הולך להשתגע. אם אני לא מקבל עכשיו משהו חיות, אני הולך להשתגע. ואז, באמת האדם חייב לקבל דרך הנפש הבהמית, ובאמת, מה מגלה לנו הבעל שם טוב? במשל, אומר לנו דבר נורא, ולפעמים זה באמת אונס. באמת אונסים את האדם לקבל דרך הנפש הבהמית. אם נתרגם את זה הלכה למעשה, אונסים אותו לרדת לגשמיות העולם הזה. רוצה, לא רוצה, לא שואלים אותך.
לא, לא תרד, אתה תמות. למה? כי אם אדם לא יקבל חיות, לא מפה ולא מפה, אדם מרגיש ששמים לו חבל על הצוואר וחונקים אותו. הוא לא יכול לחיות בלי חיות בעולם הזה. אומר הבעל שם טוב, תדע לך, שיש מצבים שהורידו את האדם אל תוך המציאות הזאת. ואז מתעוררת השאלה, בסדר, הבנו. גם בדור שלנו, יכול להיות שבדור של הבעל שם טוב זה היה, לא כולם הבינו את זה, אבל בדור שלנו אני חושב שכמעט כל אחד מבין את המשל הזה על, על, על עצמו ובשרו, חווה את המשל הזה על עצמו ובשרו, כמעט כל אחד. פה מתעוררת השאלה, אם כך, אם זה הדבר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? מה הוא רוצה מאיתנו? אתה כתבת בתורה, אסור מרע ועשה טוב, ראה אנוכי נותן לפניך את החיים ואת המוות, את הטוב והרע, ובחרת בחיים. ואתה סוגר לי דרך החיים, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? והבעל שם טוב למעשה מלמד אותנו דבר מאוד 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 עמוק. מתי הבעל, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא, מתי הוא התפייס עם אשתו? מה היה הסיבה שכל ההקפדה שלו עליה התהפך להיות רחמים גדולים ואהבה גדולה? מתי? אומר הבעל שם טוב, וכשראה הבעל, הסוחר, שאשתו מצטערת מאוד ומר לה מאוד, למה הייתי צריכה לעבור את זה, וכביכול אפילו היא באה אליו בטענות, למה אתה עזבת אותי, למה אתה לא שמרת עליי, הוא ראה את צערה והכיר שיש לה מרירות אמיתית, הכל התהפך לטובה. פה באה אליה הבעל ואמר לה, אשתי היקרה, תדעי לך שהאהבה שלי אלייך זה אהבה אינסופית, עכשיו אני רואה שאת באמת אישה כשרה, אבל מה שאת דואגת, שאת הייתי עם איזה רב חובל, אני רוצה לגלות לך סוד. אני בעצמי הייתי הרב חובל. אני הרב חובל. אומר הבעל שם טוב, כמה וכמה נקודות נוראיות ממש, מה שהבעל שם טוב אומר פה. אומר דבר ראשון, הבעל שם טוב אומר, תדע לך, לא משנה כרגע אם האונס היה ב-100%, ב-90%, ב-80%. אנחנו, עלינו מוטל להיות, להצטער. למה אנחנו במצב הזה? לא משנה כרגע איך הגענו למצב הזה. עכשיו אדם פתאום נמצא באיזשהו, פתאום הוא מבין, תשמע, אני בביצה, אני נמצא פה בביצה, מה אני עושה בביצה הזאת, איך הגעתי לפה? אל תשאל את השאלה למה הגעת לפה, אלא נקודה אחרת לגמרי. תצטער שאתה פה, ולמה אתה מצטער שאתה פה? כי אתה נשמה אלוקית, לא מתאים לך להיות במקומות כאלה. כרבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, תורה ז', חלק שני, ומי שיודע רוחניותיו של נשמות ישראל, יודע שלא שייך לאדם היהודי שום עבירה. שום עבירה לא שייכת לנו מצד הפנימיות שלנו, אנחנו הכי רחוקים בבריאה ממציאות של עבירות. אבל, ירדנו למקום הזה. לכן, מצד שאנחנו, וזה ברור מאוד מאוד חשוב בדעת, שהאדם כל אחד צריך לדעת, אני מצד עצמי נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל. מה אני רוצה? אני רוצה את הקדוש ברוך הוא. רוצה את התורה, רוצה תפילה, רוצה התבודדות, לעשות חסדים אחד עם השני, לא רוצה להסתובב בדמיונות ושטויות של העולם הזה. גם אם אתה, יהיה לך אונס ויוריד אותך למקום הזה, זה לא משנה, זה מה שנקודה מאוד חשובה, לא לשנות את הדעת. זאת אומרת, הדעת היא, אני לא שייך למקום הזה. וגם אם אתה תבוא, תשים לי פה עכשיו, רובה על הצוואר, תוליך אותי למקום הזה ותקפה עליי את המקום הזה, מה אני יכול לעשות? מה אנחנו? כמה כוח יש לאדם בעולם הזה? אבל אנחנו מגלים את דעתנו לפני הקדוש ברוך הוא. גם כשאנחנו נמצאים במקום הזה, אנחנו אומרים לו, אבל זה לא המקום שלנו. אומר, אבל שם טוב מגלה לנו יסוד מאוד גדול. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לשמוע מאיתנו, הוא רוצה לראות שאנחנו מצטערים שאנחנו נמצאים במקום הזה. וזה התיקון של הדבר. שתי בחינות יש פה. דבר ראשון, מה שאמרנו, שאדם יגלה יגלה את צערו, את ההתמרמרות שלו. אל תעכשיו תגיד, טוב, שלחו אותי למסיבה, אז יש פה, בוא, אז בואו נעשה קצת חיים במסיבה הזאת. לא, אני לא רוצה לעשות חיים במסיבה. גם אם אני אעשה חיים, אני אנוס בזה. אני לא רוצה לעשות חיים, אני לא רוצה להיות במסיבה. אני רוצה להיות עכשיו, רוצה להיות במערת המכפלה הלילה, לא רוצה להיות במסיבה. רוצה להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, רוצה ללמוד תורה, רוצה להיות בדבקות עם השם, לא רוצה עכשיו את המסיבות האלה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, שהיא מאוד מאוד חשובה ועמוקה. גם כשאדם מרגיש בלב שלו, עכשיו ירד לו, לפעמים זה קורה, אולי בחולון לא, אבל באזורים אחרים של הארץ זה קורה. פתאום יורד לו למוח תמונה של עוגת קצפת, והוא מתחיל לחשוב עליה יום ולילה. והגית בא ביום ולילה בעוגת קצפת.
הוא כל הזמן מתמלא בהשתוקקות לעוגת קצפת. הוא קם בבוקר, אומר מודה אני לפניך, ורואה עוגת קצפת מול העיניים שלו. וזה משל כמובן, עוגת קצפת. זה כל הדמיונות של העולם הזה מבלבלים אותנו. חשוב מאוד מאוד לדעת. נכון, יש מצבים כאלה, הם לא מעטים גם בדור שלנו, ועם כל זה שאדם ידע בתוכו, אני לא רוצה את זה. גם שאני עכשיו כן מרגיש שאני רוצה, זה הנפש הבהמית שבתוכי היא משתוללת. רבנו אומר, יש לה עזות ותוקף לנפש הבהמית. אבל עם כל זה אני לא אתבלבל. שאדם יגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה עוגת קצפת. אני רוצה אותך. מי שרוצה עכשיו את עוגת קצפת, זה הנפש הבהמית, השד שמתלבש בתוכי. כשאדם עושה את הבירור הזה, זה ההתחלה והיסוד של כל תיקון האדם. מדוע? כי כל הכוח של היצר הרע, שהוא משקר, הוא משקר אותנו. מה השקר שהוא משקר אותנו? כשאדם אומר, אני אוהב עוגת קצפת, או אני רוצה איזושהי תאווה, באיזה לשון אדם אומר את זה? אדם אומר, יש בתוכי יצר רע, שנקרא נפש בהמית שרוצה את זה? לא, אנחנו לא ככה מדברים. איך אנחנו מדברים? איך אדם אומר את זה? אני רוצה את זה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כל אחיזת הקליפה בתוכנו, זה בזה, בדיבור הזה, אני רוצה את זה. מדוע? מכיוון שזה, היצרה מבלבל אותנו בדעתנו, ואומר לנו, תדע לך, מי שרוצה את התאוות של העולם הזה, זה אתה. זאת אומרת, זה אני הפנימי שלי, זה שרוצה את התאוות. להתחיל לברר את זה בדעת. הבירור בדעת, זה להפריד בין האמת והשקר, בין הטוב והרע, בין הנשמה האלוקית לנפש הבהמית. אנחנו נשמה אלוקית, אנחנו לא נפש בהמית. הקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה, בשביל הניסיון, הלביש בתוכנו נפש בהמית. אבל מה אנחנו באמת, אנחנו מצד עצמנו? נשמה אלוקית. לכן, זה שתי נקודות. נקודה ראשונה זה לדעת. זה מה שדיברנו עכשיו, זה נקרא בירור בדעת. ומי שזוכה לברר את זה בשלמות, אפילו אם היצר עכשיו אנס אותו, לעשות איזושהי עבירה, הוא אומר, מותר להגיד את זה ליצרה, כי אם זה מבורר, שזה לא אנחנו, זה היצרה, מותר להגיד לו, תדע לך, אתה עכשיו אנסת אותי לעשות עבירה, תדע לך, אותך אני שולא אותי, כי אני יודע שזה אתה וזה לא אני. אם אדם כל כך מבורר בדעתו, שזה לא הוא, זה רק היצרה, הוא יכול להגיד ליצרה, תיזהר לך. בסדר, אם אתה תכריח אותי לעשות עבירה, אני אעשה אותה, אבל תזכור, אותך יתלו בגיהנום, לא אותי יתלו בגיהנום, כי זה אתה וזה לא אני. מה הכוונה? זה הבירור בדעת בין האמת ובין השקר. אומר רבי נתן, כל האחיזה של הקליפה בתוכנו היא, כשהאדם לא ברור לו ונדמה לאדם, בעצם אני רוצה את התאווה. זה לא משהו זר בתוכי שרוצה את התאווה, אלא אני בעצמי רוצה את התאווה הזאת. אז זו הנקודה הראשונה של הבירור. הנקודה הראשונה של הבירור זה לברר. אנחנו במהות הפנימית שלנו טובים, ורוצים את האמת ורוצים את הטוב. אבל בשביל העבודה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא ילביש בתוכנו את הנפש הבהמית, לדעת לברר, להפריד בדעת, לדעת להפריד ביניהם. זה אני טוב, אני רוצה את האמת, והיצר רע שלי זה השקרן הכי גדול בעולם, לעשות את ההפרדה הזאת. זה נקודה אחת. והנקודה השנייה, להגיד לקדוש ברוך הוא, מכיוון שאני נשמה אלוקית, לכן אני נקרא בן מלך. וכשאני נמצא בתוך ביצה, זה לא המקום האמיתי שלי. אני לא רוצה להיות פה במקום הזה. אני רוצה להיות בהיכל הקודש. אני רוצה להיות בתוך תורה, בתוך תפילה, בתוך מצוות, בתוך מעשים טובים, ללכת לעשות חסדים עם ישראל, לא רוצה לרדת לכל המקומות הלא טובים האלה. ואז, כשאדם הולך ימים ושנים עם שתי הנקודות האלה, לאט לאט מתברר שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם חזק בזה ועקשן בזה, מיד הקדוש ברוך הוא מתמלא ברחמים. ואז כל מה שעובר על האדם מתהפך להיות רחמים ואהבה גדולה מאוד. ואז אחרי שמתהפך להיות רחמים, יש לאדם צער. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבל הייתי בתאוות, הייתי בעבירות, הייתי בכל מיני דמיונות של העולם הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, עכשיו שעשית תשובה כזאת, אני אגלה לך את הסוד. אתה לא היית שם. היית איתי, גם שם אתה היית איתי. כי אני בעצמי הרב חובל של הספינה הזאת. מה זאת אומרת? איך אפשר להגיד כזה דבר? מה זאת אומרת להגיד שהייתי עם הקדוש ברוך הוא בתוך העבירות? איך אפשר להגיד כזה דיבור? זה הבעל שם טוב, הוא ככה אומר לנו, הבעל שם טוב. אלא עומק הדבר, יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. ומה העומקה של הנקודה? עומק הנקודה, האדם נמשך עכשיו אחרי איזושהי תאווה. מדוע הוא נמשך אחרי התאווה הזאת?
מדוע אדם נמשך אחרי תאווה? אומר אור החיים הקדוש, בפרשת כי תצא. אומר, אם יהודי נמשך אחרי זה תאווה, זה אך ורק בגלל הניצוץ של הקדושה שיש בתוך הדבר הזה. ואם לא היה ניצוץ של קדושה בתוך הדבר הזה, יהודי לא היה נמשך אל הדבר הזה. לכן, שאם אנחנו זוכים לעשות את התשובה, שזה נקרא תשובה הילאה, לברר, שתי הנקודות, לברר בדעת שאנחנו רוצים טוב ולא רע, ועל זה שאנחנו עדיין בתוך, עדיין לא בשלמות, בתוך הטוב, אנחנו צר לנו, אנחנו מתמרמרים על זה, זה נקרא תשובה הילאה. ואז הקדוש ברוך הוא מגלה לאדם, אומר, תדע לך, גם מה שלא עמדת בניסיון, והתפתית, והלכת אחרי תאוות לבך, זה היה רק בגלל שאני שלחתי את האור שלי, את החיות שלי, ואת עצמי בתוך כל זה. התחפשתי שמה, כביכול הלכת ועשית עבירות. אבל כדי שהקדוש ברוך הוא יגלה לנו את זה, אנחנו צריכים לעשות מצידנו את שני השלבים הראשונים. שני השלבים הראשונים זה, כמו שאמרנו, הבירור בדעת, וההתמרמרות, הצער, ואז עם הזמן, הקדוש ברוך הוא יגלה לאדם, אומר לו, בני היקר, אתה, בכל המסיבות שהיית, אני הייתי שם. אני הייתי בתוך כל זה. כך אומר אור החיים הקדוש. כי לא שייך שיהודי יאהב איזשהו דבר מהעולם הזה, אם אין שם ניצוץ של קדושה. לכן כל הדברים זה הבירור הזה. אז זה, עד כאן בקצרה, המשל של הבעל שם טוב. כשזה מתגלה, כל הדבר הזה, אז מה מתברר? מתברר שכל מה שהיינו כביכול בתוך מקומות לא טובים, בתוך עבירות, כשזוכים לעשות את שתי הבחינות האלה של התשובה, שאמרנו, הבירור בדעת והצער, ואז הקדוש ברוך הוא מגלה, אז מתברר שבאמת איפה שהיינו, זה לא באמת איפה שהיינו, נדמה לנו שהיינו באיזשהו מקום, אבל הכל היה בכלל כמו מקום של תחפושות, כמו שהקדוש ברוך הוא התחפש בתוך הרב חובל, כדי לברר, לבדוק את האדם, אם יש לו צער על כל מה שעובר עליו, זה רק תחפושת שמתגלה לאדם, אז האדם רואה בעצם גם המקומות הלא טובים, וגם המצבים הלא נעימים שעברתי, פתאום אני רואה איך זה כזה טובה גדולה, ואיזה שכר, ואיזה קשר חדש יש לי עם הקדוש ברוך הוא, בגלל הירידה, בגלל כל מה שעבר עליי, ולא רק זה, מה שדאגתי שאני לא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, אני רואה שאני לגמרי נמצא איתו. אני לגמרי נמצא עם הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. וזה נקרא אז ימלא שחוק פיני. אז זה ההתגלות של הדעת הזאת שמתגלה כזאת דעת שבעצם איך כל מאורותינו וכל מה שעבר עלינו היה הכל רק קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא. אבל כתוב בספרים הקדושים, גם רבי נתן כותב את זה בספר ליקוטי הלכות, אומר באמת יש שלב, ואחרי הגאולה, יש שלב שלכל יהודי יתברר האמת הזאת. רק יש שאלה איך נגיע לבירור הזה. האם נגיע מתוך תשובה או חס ושלום מתוך עונש, מתוך איסורים. אם נזכה לעשות את זה מתוך תשובה, ומהי התשובה? התשובה היא שאנחנו נדע מי אנחנו, שאנחנו נשמה אלוקית ולא נפש בהמית, ונדע לעשות את הפירוד הזה. והבחינה השנייה, כמו שאמרנו, שאדם יצעק לשם ויגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני לא רוצה את הרע, לא רוצה את התאוות. גם אם אתה נופל, גם שמה, גם מתוך הנפילה, תצעק לשם. בעזרת השם, כבר אף יהודי לא ייפול, אנחנו רק דיברנו על ההיסטוריה. זה לא יהיה נפילות בעזרת השם. שנלך, שנזכה ללכת עם שתי הנקודות האלה, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו יגלה לנו את כל הבחינה, את כל התחפושת שהוא בעצמו יתחפש בתוך העולם הזה. ואז ימלא שחוק פינו. באמת, כל יהודי ימלא שחוק פינו. לעתיד לבוא, כי לא ידח ממנו נידח. רק אומר רבי נתן, אבל כדאי ללכת בדרך הזאת, כי הדרך השנייה היא לא נעימה. פשוט, מה יהיה? אדם לא ברר את זה, אז הוא בא לעולם הבא, כשהוא בטוח שיש משהו עדיין בתאוות, שהוא בטוח שהוא הנפש הבהמית, נשמה אלוקית, נפש בהמית, זה הכל ביחד. לא מבורר אצלו הפירוד הזה, בין הנשמה האלוקית ונפש הבהמית. מה יעשו למעלה? רוצים עכשיו להפריד בין הנפש הבהמית לבין הנשמה האלוקית. כל התיקונים שיש לאדם זה למעלה, שרוצים להפריד בין הנשמה האלוקית לבין הנפש הבהמית. למעלה, כבר אי אפשר לעשות את העבודה למטה. מה שבעולם הזה. בעולם הזה אנחנו יכולים לעשות את כל העבודה. ובאמת, אם יודעים את הנקודה האמיתית, זה גם לא קשה. פשוט להבין, אנחנו נשמה אלוקית, לא נפש בהמית. ויש לי צער שאני צריך לעבור את כל הבלבולים של העולם הזה, ואני מדבר עם השם. זו תשובה גדולה מאוד. אבל אם אדם לא עושה את זה, מה קורה? הוא בא למעלה, אומרים לו, תגיד, מי אתה?
אומר, אני קצת נשמה אלוקית, קצת נפש בהמית מורבב. טוב, רוצים לתת לך שכר. מה השכר שאתה רוצה? אני רוצה שאתה ללמוד תורה, ובערב שיהיה איזה מסיבה טובה. והוא מבקש את זה למעלה, הוא רוצה מסיבה. כי הוא בא עם עצמו, הוא בא עם הנפש שלו, עם הרצונות שלו. הוא בא למעלה. אומרים לו, שותה, אין פה מסיבות. אז הוא אומר, אז מה אני אעשה פה? אז אומרים לו, תשמע, בוא נרביץ לך קצת מכות, כדי להפריד את הנפש הבהמית מהנשמה האלוקית. באת עם דמיונות, באת עם שטויות לעולם, באת פה עם שטויות ודמיונות. אז מה, אז יש כאלה מקלות שנותנים מכות לבן אדם, מפרידים, מפרידים בין הנפש הבהמית לנשמה האלוקית. אז אומר רבי נתן, ודאי, כולם עסקו, אבל למה לך במכות? יש לך דרך הרבה יותר קלה, אתה יכול בדרך הרבה יותר קלה. כשמתקרבים לצדיק, הצדיק מורה לנו את הדרך. וזה סוד, נקרא סוד התשובה העילה, לדעת את הבחינות האלה. ובאמת, עוד נקודה אחת יש פה, אז זה כתוב, כמה מפרשים מביאים את זה. אבל היצר הרע, יש יצר הרע, יש את הסמך מם. הוא אחראי להפעיל את כל הנפש הבהמית שיש בעולם. זאת אומרת, שואלים מי פיתח את גוגל? אז יש כל מיני סברות. צריך לדעת, הסמך מם פיתח את גוגל. מה זה משנה באיזה מוח הוא ילביש את כל הרעיון של האינטרנט וכן הלאה. זה רק יתלבש בדרך מישהו. אבל הוא מפתה אותנו ליפול בנפש הבהמית בעולם הזה. והוא מאמין גם, הסמך מם מאמין, שאם הוא יפיל אותנו בנפש הבהמית, הוא באמת ישלוט עלינו, ואנחנו נהפוך להיות קניין שלו, ועבדים שלו, לעד ולנצח נצחים. זה, הוא מאמין בדבר הזה. זה, ולא רק זה, והוא מאמין גם, שבשעה שהוא יבטל את עם ישראל, מהקדושה, מהיהדות, או יבטל אותם לגמרי מן העולם, או שפשוט יהיו עבדים שלו. עבדים שלו הכוונה, תאוות העולם הזה. אז הוא אומר, על ידי זה אני מקבל את כל השלטון של העולם הזה. אני בעצם גואל, מתקן ומולך ומנהיג את כל מציאות העולם הזה כפי רצוני. ככה סמך מם מבין. ועל זה הקדוש ברוך הוא, על זה כתוב, יושב בשמיים משחק למו. מה השחוק? אתה חושב שאתה לקחת נשמה יהודית? בוא נראה. עכשיו לקחת איזה יהודי. הורדת אותו, לא לשול תחתיות, הורדת אותו בדור שלנו. ומי רבנו זה התחיל? כי רבנו כבר אמר, יש אצלי נשמות שהשול תחתיות לא היה מקבל אותם. אז אם רבנו אמר את זה בדור שלו, מה נגיד בדור שלנו? איפה שרבנו התכוון שהנשמות האלה צריכות לרדת, אותנו ודאי שהמקום הזה לא יקבל. צריך לכרות עכשיו, ליצור שם איזה משהו חדש לגמרי בשביל הדור שלנו. אז היצר הרע אומר, תראה, ברוך השם, תראה כמה חסידים יש לי, תראה איך הם מתבטלים אליי, כל מה שאני אומר להם, אני רק אומר להם מסיבה, תראה מה הם עושים כל מה שאני רוצה, וכן הלאה, וכן הלאה. ואז היצר הרע חושב שהוא באמת ישלוט על נשמות ישראל. וברגע אחד, מה הקדוש ברוך הוא? יושב בשמיים, ישחק למו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? האדם בתוך הלב של הסתרה אחת, בלוע כולו, הקדוש ברוך הוא מאיר התנוצצות אחת מתוך מיליארדים, ומזכיר לאדם, אתה נשמה אלוקית. אתה לא נפש באמת. רק צריך התנוצצות אחת. מה קורה לאדם? האדם באותו רגע שמקבל את זה, והיום אנחנו רואים את זה הרבה, זה פלא פלאים. האדם בשנייה אחת, ממיליארד קילומטר מתחת לשאול תחתיות, בשנייה אחת הוא פתאום בורח משם, ואף אחד בכלל אפילו לא יכול להתקרב אליו. הוא רק, הסמך מם מפחד כבר, הוא רואה איזה יהודי, שוגע יהודי הזה. הוא כל כולו רץ למעלה, לא רואה שום דבר בעיניים. הוא שולח, הוא אומר, הוא מנסה לשלוח איזה חיילים אליו. היהודי הזה משתולל, זורג אותם לכל הצדדים. איך זה יכול להיות הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא מעטל ביצר רע. שנדמה ליצר רע כביכול, הנה תראה כמה תפסתי. הקדוש ברוך הוא אומר, מה תפסת? בשנייה אחת, רק בשנייה אחת הם כבר מוציא את כולם ממך. וזה הסוד, יושב בשמיים משחק למו. אז עניין של השחוק זה העניין של ההתגלות של האור של הנשמה האלוקית לאדם. זה לכן זה פעמיים אור. זה הנשמה האלוקית בשלמותה, האור מתגלה לאדם היהודי, ולעתיד לבוא, שיתבטל, כל כוחות היצר הרע יתבטלו מהעולם, אז כבר לא יהיה קליפות, כבר לא יהיה תאוות, כבר לא יהיה סתם דמיונות של העולם הזה. אז ימלא שחוק פינו, השמחה שתמלא אותנו, שנראה שכל הירידה, לאיזה טובה גדולה זו הייתה. מה הרווחנו מהירידה הזאת, ואז נבין באמת מי אנחנו באמת. אבל מדי פעם בפעם, הקדוש ברוך הוא מוריד את האור הזה לעולם. אף על פי שהאור הזה שייך לעתיד לבוא,
אבל דווקא בעקבת הדמשיכה, דווקא בעקבת הדמשיכה, כהכנה לקראת הגאולה, הקדוש ברוך הוא מוריד את האור של השחוק לעולם. את הפעמיים אור, הוא מוריד את זה לעולם, ואיך אנחנו רואים את הירידה שלו? אנחנו רואים, כמו שסיפרתי לפני כמה שבועות, כמה חודשים, סיפרתי, ידיד שלי לפני כמה חודשים, היה אצלי, הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך איך התקרבתי ואיך התחזקתי, ואז הוא ככה אמר, התגאה כזה, אמר בגאווה, אתה יודע, אני הייתי מארגן מסיבות טבע בהודו, בנפאל, אמרתי, וואה, שזה, הגעת למדרגה גבוהה מאוד, אז הוא ככה אמר לי, כן, אתה יודע, היינו שלושה, ארבעה ימים מסיבות, לא פחות, אז ראיתי שהוא כבר הגזים קצת עם הגאווה, אמרתי לו, תראה בגילת אסתר, אחשוורוש עשה סעודה 180 יום, אתה ארבעה ימים עם כדורים ועם עם כל מיני עשבים, בקושי שלושה ארבעה ימים הצלחתם לעשות מסיבה. אמרתי לו, זה ירידת הדורות, אין לך מה להתגאות, אחשוורוש עשה מסיבה הרבה יותר גדולה ממך. אז ואז הוא סיפר לי, שביום השני של המסיבה, באמצע הלילה, הוא לא שאלתי אותו באיזה עולם הוא היה באותו רגע, עם עשייה, יצירה, בריאה, אצילות, זה לא ברור, לא שאלתי אותו. הוא ספר לי, ניגשה אליי בחורה ישראלית, אמר, אני מכיר אותה, אין לי קשר איתה, אבל אני מכיר אותה, בתוך המסיבה. היא באה ואומרת לי, אני יודעת מה התיקון שלך. ועכשיו אני מסתכל עליה, אתה צריך להבין, שתיים בלילה במסיבת טבע בנפאל, אני צריך להבין את המציאות הזאת. אני מסתכל עליה, והוא אומר, ככה הוא ספר לי, הוא אומר לי, וברור לי שהיא באמת יודעת מה התיקון שלי. עכשיו רוח הקודש ירדה, שכינה ירדה לשרות עם המסיבה הטבע הזאת. אז הוא אומר לה, מה התיקון שלי? היא אומרת לו, התיקון שלך כל יום להניח תפילין. זה השגה שירדה במסיבת טבע בנפאל בשתיים בלילה. אומר, באותו יום אני כל יום מניח תפילין, וברוך השם, מהמסיבה הזאת גם הגעתי לזה, הגעתי לישיבה, וברוך השם, הכל התהפך. איך זה יכול להיות, מה למסיבת טבע, מה למסיבת טבע, ולהניח תפילין? מאיפה קיבלת כזה השגה? זה נקרא סוד השחוק. זה יורדת הערה כזאת, יורדת מה שהתגלה לעתיד לבוא, כמו שאמרנו, זה הערת הנשמה האלוקית. פתאום ירדה אליה, וגם אליו, לכן הוא גם יכל לקבל את הדיבור הזה, והסמך מהם, כשהוא ארגן את המסיבה, הסמך מהם אמר, תשמע, זה אחד המבוטלים אליי הכי גדולים. אין, אני כבר, דורות לא היה לי כזה חסיד כמו היהודי הזה. ומה שהוא סיפר לי, הוא באמת היה חסיד מאוד גדול של הסמך מהם. בטוח שהסמך מהם מאוד התגאה בו. אין שום ספק. הוא הרגיש מאוד בטוח עם היהודי הזה. שימו לב, בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא הוציא אותו. זה בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא שלף אותו מתוך המקום הזה, ומה התגלה? אין לו שום שייכות עם זה בכלל. זה נקרא סוד ההערה האלוקית הזאת שנקרא סוד השחוק. ספר היצירה אומר שחודש אדר זה סוד השחוק. זה החודש שלנו שמאיר, מה הכוונה? בחודש אדר יורדת הערה מאוד מאוד מיוחדת של הנשמה האלוקית, שמזכירה לנו מי אנחנו. מזכירה לנו, היא מאירה אותנו מהשינה. שאדם חי עם הנפש הבהמית, זה נקרא שאדם יושן בעולם הזה. שאדם, ההתעוררות מהשינה זה שאדם מקבל הערה מצד הנשמה האלוקית. וזה מה שאומר הספר היצירה. המידה של חודש אדר זה מידת השחוק, זאת אומרת שהספר היצירה מגלה לנו, בחודש אדר מתעוררים מהשינה. יש הערה מיוחדת בחודש אדר, שהאדם יכול לקבל הערה מאוד מאוד מיוחדת חדשה של הנשמה האלוקית, וכל זה גם למה? כי ההכנה, כדי שיהיה לו הכנה לקראת חודש ניסן, שבעזרת השם עוד נדבר על זה, זה עוד יותר גבוה. אבל בכל החודש, העיקר זה מתגלה וזה יורד בשני הימים של פורים. לכן בשני הימים של פורים צריך ללכת, ובלילה, הלילות של פורים צריך לדעת, מחצות ואילך, זה העת רצון הכי גדולה של כל הלילות של השנה. צריך ללכת ולצעוק הרבה לשם, להגיד לקדוש ברוך הוא, הצילני נא מקליפת המן המלאק, וזכני לקדושת מרדכי ואסתר. המן המלאק זה הנפש הבהמית, מרדכי ואסתר זה הנשמה האלוקית. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בלילה, כל העניין של קדושת פורים, שזה השורש של כל חודש אדר, זה העניין, ונהפוך הוא. ונהפוך הוא, זה אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, אשר הכוונה שהנשמה האלוקית שבתוכנו מקבלת כוח גדול מאוד לשלוט בסונה. מי זה הסונה שלה? הנפש הבהמית. לכן בלילה של פורים צועקים הרבה, הצילני נא מקליפת המן המלאק, זכני לקדושת מרדכי ואסתר, וקלי, קלי, למה עזבתני?
והרחמים הכי גדולים נמשכים מהלילה הזה של פורים. העצרת במערת המכפלה, צריך להתארגן במהירות לעצרת, אנחנו צריכים תוך כמה דקות לנסוע לעצרת, ורק אני רוצה לספר, כל מי שיכול לבוא, אפשר לבוא ברכבים פרטיים, מגיעים לקריית ארבע, ויש הסעות מקריית ארבע למערה כל הלילה, הלוך חזור, יהיו הסעות, וברוך השם רואים ניסים ונפלאות, התעוררות כזאת, אני לא יודע אם זכינו הרבה הרבה שנים, כזו התעוררות, מנסים להעריך כמה היו, להערכתי העצרת תגיע עד קריית ארבע, לא כולם יגיעו אפילו למערה, מרוב העומס, זה מכל מקום יוצאים עשרות אוטובוסים, מכל מקום, היום דיברתי עם אנשי קריית ספר, שזה ברוך השם המעוז של הליטאים, אז בצהריים כבר היו שישה אוטובוסים מלאים, אבל הוא אמר לי עוד היד נטויה עד הערב. אז לכן, היום אנחנו צריכים לקצר. אנחנו תוך כמה דקות רוצים להתארגן לקראת הנסיעה. לכן, אם אפשר, היום ממש לתפוס ככה יוזמה ולזכור שנזכה לעסוק בהפצה של הדיסקים, נצמצם את זה ל5-7 דקות, כדי שלא לא נתעכב יותר מדי, וכל אחד, כמו שיודעים, זה 40 דיסקים, וזה עולה 100 שקל, וגם יש פה אגדה של פסח, עם פירוש של השיחות, וגם ממעמקים, וזה ספר של פורים, כל אחד משהו יכול לקחת לעצמו, לקחת להפצה, צריך לדעת שזה עזרה, וזה דבר מאוד מאוד גדול, וברוך השם, רק אני אגיד לספר את זה לסיום, נדבר על זה בעזרת השם. היום רואים ניסים ונפלאות, בשבוע וחצי האחרון הסתובבנו בכל מיני מקומות בארץ, זה ממש פלא מה שקורה, בכל מקום, בכל עיר, בכל מושב, זה נפתחים בית רבנו, כולל ברסלב, ישיבת ברסלב, אם אין להם מקום, מתאספים בבית, מתאספים באיזה מקלט, לא משנה, שיחות חברים והתחזקויות, והאנשים אומרים, השיחות האלה, הדיבורים האלה, הופכים לנו את כל החיים, ממש הופכים לנו את כל החיים. זה אנשים ששנים הסתובבו בין הפסיכיאטר לפסיכולוג, כל מיני תרופות וכל מיני שיטות, ולא מצאו שום דרך. חוץ מאשר לקחת כל מיני כדורים שהתשתשו אותם, אז הם בין כמוך לא יודעים כבר איפה הם נמצאים, אז זה העזרה שיכלו לתת להם. עד כאן העזרה יכלה להגיע. אבל ברוך השם, רואים אנשים מספרים, רק התחלנו לשמוע דיבורים של רבנו, חברים, ביחד מדברים, זה ממש רפואות, אינסופיות יורדות, רפואות אינסופיות יורדות לעולם. זה עוד מעט אנחנו נראה. בכנסת, זה תהיה, יהיו, התחלקו, כמה יש שם? 120, נכון? 120. כן, יהודים, אחרי הכל. לא 120 יהודים. אבל התחילו להיות קבוצות של 10-15, משיבת נפש, השתפרות נפש, מי שקצת מתקדם, ליקוטי הלכות. כן. אז בעזרת השם, נשתדל לעשות את זה היום במהירות, וניסה לעצרת.